זה ההגדרה הראשית של מחלוקת שינה לשם שמיים, כמו שכתוב בפרק אבות, איזו מחלוקת לשם שמיים, שלא שם שמיים, קורח ותתו. איזו מחלוקת לשם שמיים, הלל ושמיים. מה קנה המידה? כי הרי לא מצאנו עד היום אדם שיאמר, שיעשה מחלוקת ויגיד, זה לא לשם שמיים. כל אחד טוען שזה לשם שמיים. כל פוליטיקאי אומר שמה שהוא פועל, עושה, כל מיני כיוונים, משקר, כן, לא, זה לטובת המדינה, לשם שמיים. איך אפשר לדעת? תשובה אומר רבי נתן בשיץ בספר ירות דבש, שכידוע הוא בעצמו סבל הרבה ממחלוקות עליו, שהאשימו אותו האשמות שקר, כמו הלל ושמיים, שהיו מתחתנים זה עם זה. מסכת יבמות י"ג או ט"ו, ומשילים כלים זה לזה. איך משילים כלים? אולי לפי שיטה זו זה קשה לדבר. בסדר. יכשיר את הכלי, לא קרה כלום. אנחנו מתחתן. הרי לפי שיטה שלו זה ממזר, לא ממזר, כן זה. בסדר. לא יכשילו אחד את השני. אתה רוצה להתחתן עם ביתי? לא. לשיטתך היא אסורה. והסתדרו יחד. וליל ושמי עצמם היו חברים, היו חברותה. סופה להתקיים? לא סופה להתקיים. אז אין צריך להיות להפך. אם היא לשם שמיים, אז זה ייגמר. אם זה לא לשם שמיים, זה ימשיך לנצח. לא. להתקיים, הכוונה שמתקיים דבר טוב. אם היא לא לשם שמיים, רבים רבים ולא יוצא מזה כלום. אם זה לשם שמיים, יוצא מזה לימוד, הבנה, שיטה כוללת, כמו שאמרו, לשם המילה שמיים, אש מים. נגיד הלל הוא מים, חסד. שמיים הוא אש. היחד, אחדות ההפכים, שמיים, אש מים. זה הסימן. למה כתוב מחלוקת קורח ודתו? מחלוקת קורח ומשה. לא. משה לא עשה שום מחלוקת. משה רבינו, על רבה, אמר, בוא נדבר. לא, לא נעלה. לא רוצים. אי אפשר בכוח. למה קורח ודתו? כי היו מחולקים ביניהם. היו דתן ובירן. ונשיאים וקורח, כל אחד מכיוון אחר. כלומר, מה שייחד אותם, שמשה רבנו לא יהיה. אבל ביניהם היו מחולקים.
כנסייה שהיא לשם שמיים, התאגדות, סופה להתקיים. אין על לשם שמיים, תתפוצץ. איך כוח שהיה אדם חכם, וכל מה שאני אומר עכשיו הוא ידע, איך הוא נסחף. זה אמרנו קודם, כל העושה מחלוקת אומר זה לשם שמיים, אבל אולי הוא גם מאמין שזה לשם שמיים. הוא מרמה אחרים, הוא מרמה את עצמו. קורח, זה לא היה מודע שזה לא לשם שמיים, הוא היה בטוח זה לשם שמיים. כל העדה כולם קדושים, ומתו תתנסו על קהל השם. טיעון יפה מאוד. הוא היה משוכנע. אז מה עושים כשאדם הוא משוכנע והוא טועה? בשביל זה יש חברים. ולכן און בן פלט, אשתו הצילה אותו. הוא אמר, תראה, העדה, כולם קדושים, תפסיק עם השטויות שלך. אתה סתם מקשקש. שב בבית. אל הבטחתי, השקטה אותו יין, נרדם, באו לקרוא לו, עמדה בחוץ, עושה שמפו. זה לא צנוע. הם צדיקים. הלכו. ככה הצילה אותו. אבל אשתו של קורח ניפחה לו את הראש. עוד יותר גרוע. אעשה לו עזר כנגדו. חז"ל, זכה עזר, לא זכה כנגדו. כן, אבל מה הפשט? הרי לא כתוב בתורה, אעשה לו עזר אם זכה ולא גם רגע. כתוב עזר כנגדו. נציב שם, במה היא עזר? בזה שהיא כנגדו. כי אם כל מה שהוא עושה, הוא אומר, הוא נפלא, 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 אז מה יהיה? אף על פי שכתבתי סיפור ילדים, ששכחתי את השם, לא זוכר, אתה תמיד צודק או משהו כזה, שהבעל אומר שטויות, אתה צודק, אתה צודק. אבל זה דברים של מה בכך. הוא אומר, שכחתי את הסיפור. בשביל מה לנו? פרה. איזה ספר זה הסיפור הזה? יש פה ספרים שלנו. ותגיד לי כל ספרי ילדים שאבים עם הרבה סיפורים. כן? אבל אם זה בא מכוח עשה איזה מכוונה טובה והיה משוכנע בזה. אוי, אוי, כל כך הרבה ספרים. לא, אברי לא. אולי פה. אם זה בא מתוך? אם זה בא מתוך כוונה טובה והיה כל כך משוכנע בזה. נו. אז למה הוא נהנה שזה? הבנת את התשובה? אדם צריך לדעת שהוא עלול להיכשל. זה רעיון טוב. 289. זה רעיון טוב. אבא ואמא חברים טובים. תמיד אוהבים ומחייכים. קוראים להם שלמה ושלומית. עם שמות כאלה, אתם מבינים. אבל אני חושב שזה לזכות אימא. אולי לא תסכימו איתי, אבל לאבא יש כל הזמן רעיונות. לא כל פעם אני מסכים איתו, אבל אימא תמיד אומרת לו, איזה יופי, בדיוק רציתי את זה. אז לאבא יש הרגשה טובה.
שעושה את רצונה של אמא עוד לפני שביקשה. הוא אינו עושה דבר ואינו חושב דבר בלי שזה משמח את אמא. נכון? קצת מוזר. בוקר אחד אמר אבא לאמא, בואי נמכור פרה. למה לנו שתי פרות? די לנו באחת, נקבל חלב וחמאה. אמרה לו אמא, איזה רעיון טוב, תוכל לקבל עליה 18 שקלי זהב, נשים אותם במגירה ונשמור על החתונה של ידידיה. איני יודע למה כבר דואגים לחתונה שלי, הרי אני רק בן 10. אז שלום שלומית, אני יוצא לשוק, וקח איתי את ידידיה לעיר הגדולה. אבל אבא, היום אינו יום שוק. מה בכך? השיב אבא. אם אין קונה לפרה, נעזור איתה הביתה. נביא גם תבן בעבורה, והדרך אינה יותר קצרה בהלוך מאשר בחזרה. איזה רעיון טוב, אמרה אמא. וכך יהיה גם טיול לידידיה בעיר הגדולה. בינינו, זה רעיון מטופש. ללכת הלוך וחזור עם פרה, אבל מה אכפת לי לקבל טיול לעיר הגדולה. ומה שיחגורתי אכן קרה, לא הצלחתי למכור את הפרה. שמנו פעמינו לאט הביתה, אלא שאחרי כמה שעות הליכה כבר היינו עייפים נורא. בידי עבר איש המוביל סוס שחור יפה עם כתם על הגב, עם מוקף ורצועות. אמר לי אבא, הדרך ארוכה, לעולם לא נגיע הביתה. הסוס הזה תפור בדיוק בעבורנו, איך רימת תהיה גאה כאשר הרכב כמו יושב ראש המועצה. אבל אבא, זה סתם בזבוז, נצטרך סוס. אבל אבא לא שמע לי, הוא אף פעם אינו שומע לי. הוא עצר את האיש, הוא ביצע מהר את ההחלפה. אחרי שעלינו על הסוס, כבר הסתערנו. הסוס היה צעיר ופראי, בלתי מרוסן וכעסן. אחרי חצי שעה כבר הלכנו ברגל, מושכים בקושי רב בעל חיים, שהרים ראשו מול הרוח ונעצר על כל אבן בדרך. עסק לא טוב, עוד הסוף סוף אבא. בדיוק עבר אדם שמח וליז, רוכב על חמור מהיר. מסמר שמועיל שווה יותר מיהלום נוצץ ללא שימוש, כמו שאומרת תמיד שלומית. החלפנו את הסוס בחמור. אה, זה נראה רעיון טוב. אך לא לקחנו בחשבון את מצב רוחו של החמור. בחיים שלי לא ראיתי עקשן כזה. הוא נעמד במקום וסירב לזוז. משכנו מלפנים, דחפנו מאחור, והחמור לא זז. הרבצנו לו מכל הצדדים, איימנו והתחננו, הכל עכשיו. החמור נשאר תקוע במקומו, כמו אונייה ששקע בכל תובעני. עמדנו מיואשים, כאשר עבר לפנינו אדם הוליך עז, עם הטינים מנופחים מחלב, קופץ לכל עבר בשמחה ומשמח את העיניים. זה בדיוק מה שאנו צריכים, אמר אבא. אני מעדיף את העז לשמחה והליזה, על פני החמור הטיפש והעקשן. אז מי לבקש עודף, יחליף חמור בעז. הכל היה תקין. במשך חצי שעה, הגברת עם הקרניים ארוכות, משכה אותנו קדימה ושנינו צוחקים בכל ליבנו, אבל אבא כבר לא בחור צעיר. קשה לו לטפס על יערים ולקפוץ על הסלעים, וגם לי נמאס. כאשר פגשנו רועה צאן, לא חשבנו פעמיים, החלפנו את העז בשיח חמודה. כאשר תגדל, יהיה לנו חלב, והיא לא תעייף אותי ולא את אמא. הפעם צדק אבא, איזו שיח חמודה, עדינה כל כך ורקה כל כך, בלי מריבות ובלי גחמות. אבל השיאה לא רצה לבוא איתנו ולהיפרד מאחיותיה. היא פעתה כל הזמן, וככל שמשכנו אותה כך פעתה יותר ורואה רחמנות. איזו בחיינית, איזו עקשנית, אמר אבא, יותר מאשתו של שכני חיים ברגר. איך אפטר מהילנית הזאת? עשינו עסק עם רצונך בכך, אמר עיקר שעבר לידינו. קחו אבס שמן ונחמת זה, הוא עדיף על שיאה רעה שתמות בעוד שנה. בסדר, אמר אבא, עדיף האבז החי על השיאה המתה. הוא הרים את האבז, אך גם הוא לא היה קל. האבז היה שותף קשה, לא הסכים שיסחבו אותו. הוא נלחם במקורו ברגליו וכנפיו, אבא כבר התעייף. אני לא אמרתי כלום. איזה יצור רע, אמר אבא, אמא אינה אוהבת אבזים. לכן בחווה הראשונה שפגשנו, החלפנו את האבז בתרנגול. תרנגול גדול עם נוצות יפות. סוף סוף הגענו למנוחה ולנחלה. אומנם מדי פעם קרקר וקולו הצרוד הפסיק לנעים, אבל כיוון שקשרנו את רגליו והחזקנו אותו עם הראש למטה, הוא התרגל לגורלו. הבעיה היחידה הייתה שהיום התחיל להעריב
יצאנו בבוקר מוקדם, מיד אחרי התפילה, ולא הספקנו לאכול מאומה. הדרך הייתה עוד ארוכה, ובכיס לא הייתה אף פרוטה. הרגשנו שכוחותינו הולכים ואוזלים, וכבותינו המו מרעב. צריך היה להחליט, החלטה נועזת. במסעדה הראשונה, מכר אבא את התרנגול בשקל זהב, והזמין לנו ארוחה דשנה. היינו עייפים ורעבים, הוספנו מנה ועוד מנה, עד שאזל כל הכסף. אמר רבא בהיגיון, מה יועיל לנו תרנגול? אם נמות מרעב, לא התווכחתי הפעם, גם אני הייתי רעב. כשהתקרבנו הביתה, שקע אבא בירורים, ושיתף אותו מחשבותיו. על מה שקרה במשך היום, יצאנו עם פרה, וחזרנו בלי כלום, והידן הלוך והציע. בוא, ידידיה, נתייעץ עמכם ברגר שכנינו. לא, יש תמיד עצות טובות. נו, איך העסקים, שלמה ידידי, שאלכם ברגר? ככה, ככה, יש לי בבא. אני יכול לומר שאני מאושר, אבל גם אינני מתלונן. הוא סיפר לו כל מה שקרה. אתה במצב ביש, שלמה שכני. לא הייתי רוצה להיות במקומך. גם תמורת 10 שקלי זהב, אשתך תהרוג אותך. אבא השיב בשקט. נכון שהתוצאה מביכה, אבל כל שלב היה הגיוני. יש לי מצפון נקי, בין שצדקתי מן שלא, לאשתי יש לב טוב, והיא לא תגיד לי מילה רעה אחת. ידידי שלמה, אני מעריץ אותך מאוד, אבל עם כל הכבוד, אינני מאמין בזה. שמע שכני חיים, אתה רוצה להתערב? במגירתי יש 100 שקלים. אני מוכן להתערב על 20. אתה הולך על זה? אני הולך. 20 שקלי זהב. הם תקעו כף זה לזה. חשבתי לעצמי, הפעם הבאה באמת הגזים. חזרנו הביתה, חיים ברגר התלווה אלינו, עמד בפתח החדר ואיתה אוזן. שלום שלומית היקרה, אמר אבא. שלום שלמה, טוב שבאת. השיבה לי בחיוך רחב. איך עבר עליכם היום? לא טוב ולא רע. כשהגענו לעיר ומצאנו קונה לפרה, לכן החלפנו אותה בסוס. אמר אבא בטון נבוך, סוס! אמרה אמא בהתפעלות, וחיבקה את אבא בחום. איזה רעיון טוב, כמה יפה שחשבת עליי. כשאסע לעיר לא אזדקק לתחבורה ציבורית או לטרמפים, לא אשרף סלים מן המכולת. ארכב לשיעור של הרב על הסוס, והשכנות יפסיקו להסתכל עליי מלמטה למעלה, מלמעלה למטה. מותר לנו לקנות סוס, מהר שים אותו ברובה. לא הביתי אותו הביתה, באמצע הדרך שיניתי דעתי וחלפתי את הסוס בחמור. אמר אבא ביסוס רב, זה בדיוק מה שהייתי עושה במקומך, החזירה אמא. אמא, חמור ובעל חיים נוח וחרוץ, מה היינו עושים בסוס? השכנים היו אומרים עלינו, תראו את אלה, לא נהיה להם ללכת ברגל כמו כולם, קנו לעצמם סוס. חמור, זה ממש נפלא, מהר שים אותו ברובה. לא הבאתי את החמור, אמר אבא מתוך הינוחות. תוך כדי הליכה החלפתי אותו בעז. איזה חכם אדם, חכם אתה שלמה. עכשיו כשאני חושבת על זה אני תוהה. מה היינו עושים בחמור? אנשים היו מראים עלינו באצבעה, הוא היה לי טיפשים. אין להם מה לעשות בכספם, קנו לעצמם חמור. הם בעצמם חמורים. אילו עז, נותנת חלב גבינה. מזינים הרבה יותר מחלב פרה. כך הסבירה לנו. הסבירה לי ביתנו ביתיה, שלא לדבר על הגדיים שיוולדו לנו. מהר, הבא את העז לדיר. גם את העז לא הבאתי, אמר אבא, במבוכה ניכרת. תוך כדי הליכה החלפתי אותה בסייה. התרגשה אמא ונשקה לאבא. תמיד ידעת להתחשב בי כל כך, ועשית הכל בשבילי. האם בגילי אני יכולה לרוץ אחרי עז, בערים ובגבעות, אבל סייה חמותה ושקטה תיתן לי חלב וצמר, שים אותה בתיר. גם סייה אין לי, במקומה לקחתי אבז, אמר רבי גמגום. תורה, תודה שלמה, תודה מכל הלב. מה הייתי עושה בסייה? אין לי כלים לתפות צמר, זו עבודה קשה לרוק בד. ואחר כך צריך לגזור ולתפור. אבל יותר קל לקנות בגן מוכן, כמו שתמיד עשינו. ואתה רואה אותי מתחילה לחלוב? מה רבי חלב המכולת? אבל אבז, זה דבר אחר. כל חיי התגעגעתי לאבז, אני מקווה שזה בעצם אבזה. כך נקבל כל יום ביצים טריות ומהנוצות, נעשה כסף קטנה לתינוקת, ובסוף נאכל אותה לבר מצווה של ידידיה. תמיד חלמתי על אבזה צלויה, מהר שים אותה בלול. שלומית, גם אבזה לא הבאתי. החלטתי להחליף אותה בתרנגול. שלמה, כמו תמיד, אתה חכם יותר ממני. תרנגול זה דבר נפלא.
טוב יותר משעון קיר. צריך למתוח אותו כל 8 ימים. כל בוקר הוא מקרקר בשש. הוא מזכיר לנו, ישראל עם קדושים, קומו לעבודת הבורא. מתי יקום ידידיה בזמן, ולא יחרו יותר לחטיבה. מה היינו עושים בהבזה? אני יודע לבשלה, משל לביצים. עדיף לקנות אדם מתנובה. האם אתה רואה אותי, אוספת נוצות לכסת? בחנות שבפינה ראיתי כסת נעלה וחמודה. מהר תרנגול עלול. שלומית אמר אבא בצער, גם תרנגול הבאתי. לפנות ערב, היינו כה רעבים, שמכרנו את התרנגול בשקל זהב. לולא זה היינו מתים מרעב. השתבח האל, שנתן לכם רעיון זה, אמרה אמא בחיוך רחב. כל מה שאתה עושה זה תמיד כלבבי. מה לנו לתרנגול? כמדומני, שאנו המחליטים בבית. מתי נקום מהמיטה? ואם בשבת נרצה להתעורר בשבע, לא התרנגול יחליט בעבורנו וייתן לנו פקודות. אבא נשאר פעור פה. חזרת הביתה, שלמה היקר שלי, וזה הכי חשוב לי. אני מאושרת. רק דבר אחד אני צריכה, שתהיה לידי. אבא ניגב דמעה ופנה בחיוך ניצחון לחיים ברגר. אם כן, רבי חיים, הווה 20 שקלי זהב. הוא חיבק את אמא, ואני השתחלתי באמצע, כי גם אני רציתי. סיפורי ילדים זה גם טוב למבוגרים. סיפורי מבוגרים זה גם לא טוב למבוגרים. אז זה נכון. לפעמים על דברים כאלה אפשר לוותר. אבל מה שקורח עושה מרד, עד כאן. הייתה צריכה לעצור אותו. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. נו, ודאי וילך, מה? מה? והיא באה, היא נפלה מן העץ, והוא הלך להתייעץ עם מרים. מרים אמרה לו, אבא, נפרדת מאמא, כי זורקים את כל התינוקות ליאור, אבל אתה גרוע מפרעה, כי פרעה גזר על הזכרים, ואתה גוזר גם על הנקבות. אז מה נעשה על ישראל? רק נקבות, רק אולפנות, רק מדרשות. אבא, יחזיר את אשתו. מרים הייתה אז בת 5, והוא שמע לה. ולכן, אדם שתקוע צריך חברים ואשתו שתציל אותו. אם כן, אבל איך כולם נפלו בפח? הוא, קורח, הציג בצורה מאוד מתוחכמת. כל העדה, כולם קדושים וכולו. תמיד זה כך. נזכרנו את זה וכוון. דמגוגיה, פופוליזם וכן הלאה. זה לא נכון מה שהוא אומר. כל העדה, עיין ספר אורות ל"ב ל"ג, כל העדה לא כולם קדושים. מה? אחד סתם למד בישיבה פה 10 שנים? הוא כמו אהרון? שמסר את נפשו כל החיים, נו באמת, מה אתה מדמה? לא כל העדה. אחר כך זה גלש לנצרות, אומר הרב קוק. כל העמים קדושים, כל העמים אותו דבר. לא נכון. אנחנו עם סגולה והם לא. זה גזענות, זה לא גזענות. ואם זה כן גזענות, לא אכפת לנו. אנחנו לא כמו שאר. והראשון זה קין, הכינות. למה השם לא קיבל את מנחתי? כי אתה רוצח. יש לך נטיות רצח. אומנם עוד לא רצח. אז למה הוא רוצח? אדם לא נהפך סתם ככה מאדם עדין נפש לא רוצח. אלא יש לו רצח בלב. ואחר כך הוא יודע מה יש לו בלב. אתה רוצח, אתה מביא קורבן, אני לא מקבל. אפשר לעשות תשובה. אם תטיב, סט. אם לא תטיב, לפתח חטאת חובץ. זה לא נכון.
יש פרק באורות הקודש, חלק ג', הכללה והבדלה. הכללה, כולנו יהודים, אבל יש כהנים בישראל, ותלמיד חכמה מארץ. כל המין אנושי וצלם אלוקים, אבל יש שם ישראל ויש הגויים, וכן הלאה. תן לחיות לחיות, כן, אבל אנחנו בני אדם, והם חיות. מדרגות. הכללה והבדלה. המשותף, המבדיל, ההתפשטות וההדרגות, הצמצום. זה לא נכון מה שהוא אמר, אבל זה טיעון אנרכיסטי. לא אנרכיסטי במובן בלגן, אלא אנרכיסטי במובן שאין היררכיה, אין שליט, אין משגיח בישיבה. אבל אנרכיסט זה לא טוב לעכשיו, לעתיד לבוא, לא ילמדו איש את רעהו ואיש את אחיו, לומר דו את השם, כי כולם ידעו אותי מקטנם ועד עולם. אבל עכשיו זה מוקדם מדי. איפה שרצו לבנות חברה אנרכיסטית, זה נגמר במכות. החברה האנרכיסטית היחידה שיש, זה ישיבה גבוהה. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. כמובן, אומרים מה צריך לעשות, מה לעשות, אבל לא יורדים לו לחיים. לא מענישים אותו, לא נותנים לו ציונים, לא נותנים לו תעודות, לא מתנים כלום. אבל למי שבישיבה גבוהה, כמה זה? אחד פרומיל? לא יודע כמה. זה לא דגם לכל האומה. לכן, זה לא נכון. אבל זה טיעונים כאלה. כמובן, כמו שרבינו מלמד הבין. קיבלתם לוויה. רב לכם בני לוי. וביקשתם גם כהונה? איזה טיעון זה? כן, ביקשנו כהונה. למה שאין לגבש כהונה? אתה קיבלת כהונה, אהרון, וגם אנחנו רוצים כהונה. אז מה אם קיבלנו לוויה? אומר לו רב אשר רבין, אבל כשקיבלת לוויה, היית צריך לומר, לא מי אני, מה אני, כל העדה כולם קדושים. אז לא הייתה כל העדה קדושים. ועכשיו, פתאום, כשאתה לא מקבל כהונה, כל העדה קדושים. אתה לא מבין שאתה שבוי ברדיפת הכבוד וכולו? ככה כתוב בספר היד הקטנה על היד החזקה לרמב״ם. כבר מאוחר מדי, כבר אבוד, כבר אין דרך חזרה. עצוב מאוד. המחלוקת היא יונקת מאלימות. האדם הוא יצור אלים. איך אתה יודע? היו שני בני אדם, אחד כבר הרג את השני. לומר לך, אל תרדה עם השמירה. ראה עוזרת. אבל אדם הוא בצלם מלוקים. כן, אבל יש לו גם יצר הרע. ויפח באבל נשמת חיים? כן, אבל יש גם החייב שבאדם. תניא פרק א'. הנפש האלוקית, הנפש הבהמית. אדם בפנים הוא חיה. הוא צריך לחסום, לבלום את החיה שבו. אם לא, זה מתפרץ במחלוקת, וכמובן, יש לו הסברים עד הודעה חדשה, שהוא מביא ישועה לאומה וכו'. פעם סיפרתי, אחד כזה ספר, Lord of the Flies, תורגם בלזבול. לא קראתי, ויליאם גולדינג, אחרי מלחמת העולם השנייה, אחרי 50 שנה קיבל פרס נובל. לא קראתי את הספר, אבל אני קראתי את התמצית, כמה שורות. מטוס או יוניה, לא יודע, נפלה לים, עם טיול ילדים, כל הצוות מת, 20-30 ילדים נחתו על החוף. בגיל 12, איזה ילדים חמודים. האי הזה זה גן עדן. פירות, כל מה שאתה רוצה, אפשר לשחק כל היום, אבל יש שתי קבוצות והן רבות ביניהן, ואז אני מנהיג, לא, אני המנהיג. רבים, צעקות, עלבונות,
יש שם אחד שמן בקבוצה אחת, אחד חכם אבל שמן, אז מעליבים אותו, קוראים לו פיגי, חזירון. יום אחד דוחפים אותו, הוא נופל, נהרג, ומתחילים לדחוף ולהרוג וזה, ובסוף החליטו להרוג ראש קבוצה אחת, ורצים אחריו, והציתו אש, וכל עולה באש כדי שלא יכול להיות. הוא רץ רץ, מועד על אבן, מוריד את הראש, נופל, הבין שהגיע יומו האחרון, שקט, מרים עיניו, חייל אמריקאי, אומר, ילדים, מה קרה לכם? סוף הסיפור. ילדים, חמודים, הכל יפה מאוד, אבל מי שעושה סדר, זה המשטרה, זה החייל האמריקאי. הסיפור הזה הוא אנטי רוסו. רוסו אומר שהילד, האדם, בטבע, האדם הטבעי, הוא כולו מחמדי, והחברה מקלקלת אותו. אבל פילוסוף הופס אומר לא. אדם, זאב, אדם לאדם זאב, הומו מיני לופוס. זה מהמשורר הלטיני, פלאוטוס. זה לא רפאל פלאוטוס. והחברה תופסת אותו וחוסמת אותו. עיר פרא ייוולד. נזכרתי עוד סיפור, שנקרא אבא של סימון. סיפור צרפתי. לפאפה דה סימון, של הסופר גי דה מופסן. גי דה מופסן. זה מה שנקרא הספרות הריאליסטית. לתאר את המציאות כמו שהיא. גם זה לא קראתי, אבל אני יודע מה התמצית. ילד מגיע לבית הספר, סימון. אין לך האבא, נה נה נה, אין לך אבא. נעלב, גם לך אין אבא. לא נכון, יש לי אבא. הוא נהרג במלחמה, ולך אין לך האבא. נכון. אין לו אבא, יש לו אמא שילדה מחוץ לנישואים. אין לך האבא, הוא מתעזבן ודוחפים אותו, מפילים אותו, בועטים בו ברגליים, אז הוא בורח ליער. מתיישב על יד הנהר ורוצה להתאבד. אין לו אבא. עובר איש אחד ואומר, מה יש לך ילד? אין לי אבא ועוד זה. בוא הנה, בוא הנה, תן לי יד. איפה אתה גר? שם. מגיע לשם. אמא שלו יוצאת. למה אתה בא לכאן, אדוני? לא מספיק מדברים עליי מאחורי הגב? למה אתה בא? הילד שלך הלך לאיבוד ביער. לא נכון, לא הלכתי לאיבוד. רציתי להתאבד. כי אין לי אבא. ומהריש, תראה, בבית ספר יגידו לך שאין לך אבא, תגיד שאני אבא שלך, אוקיי? בא לבית הספר, אין לך האבא, כן, יש לי זה, לא נכון, לא נכון, הוא לא אבא שלך, הוא לא נשוי עם אמא שלך, נה נה נה. בורח, מקום עבודה של האיש, לא יודע, נגריה, מספר. אומרים הנגרים אחרים, פגשת את הבחורה הזאת? מוצאת חן בעיניך, כן. תציע לה נישואים. היא לא מושחתת. הייתה צריכה להתחתן. ולילה לפני הנישואים, הבחור ברח ונעלם. ובלילה לפני הנישואים, מזה נכנסה להיריון. ודאי אסור, אבל היא לא מושחתת. מגיע עם הילד לבית בלילה. שוב אתה! לא, אני באתי להציע לך, הלך נישואין. בוא כנס, נדבר. אחרי שעתיים יוצאים, אומרים לילד, אנחנו מתחתנים. אומר האבא לילד, ופעם הבאה, שמישהו אומר לך, אין לך אבא, תגיד לי, אני אבוא, אני רוצץ לו את הראש. מה נעשה? קוראים לזה רשעות הילדים. כן אשימים, לא אשימים, זה ככה. אז אדם הוא אלים. יש אלימות מכות בידיים, יש אלימות מילולית. עלבונות וצעקות, אין לך אבא, יש גם אלימות בלב.
יש אלימות בלב, שנאה. משנאה אלימות בדיבור, ומאלימות בדיבור אלימות במעשים. התורה אוסרת גם אלימות בלב. לא תיטור, אל תשמור בלב. אסור לך לשמור בלב. איך? זה לא מעניין אותי איך, דעיה שלך. אל תשמור בלב. לא תשנא את האחיך בלבבך. אבל, אין אבל. לכן, יש מחלוקת. שאל רבי יהושע, רבי צבי יהושע מיכל שפירא, רבו של הרב חרל"פ, בנספח עם רות תורות לספר צבי לצדיק על קורות חייו, אז למה השם ברא יצר המחלוקת? הוא אומר, בשביל שני דברים. מלחמה, מחלוקת חורמה נגד היצר הרע. יצר הרע, לא להכיל, לא דיון, לא סימפוזיון, לא פאנל. יצר הרע, יורים עליו ומרוקנים כל המחסנית. ככה זה יצר הרע. דופק בדלת, רואה בעינית יצר הרע, יורה עליו דרך הדלת. פותח את הדלת, יצר הרע, דפוק לו את הדלת עליו. עיין סוגיית היצר הרע. סוף סוכה. היצר הדומה ל... בהתחלה להלך, אחר כך לאורח, אחר כך לאיש. ביטויים מכבשת הרש. אתה פוגש יצר הרע ברחוב, הולך, הולך. נראה נחמד. סתם מדברים עליו. כל דבר יש ניצוץ ודושה, בלה בלה בלה. אז מי אותו הביתה לדבר. צריך לדבר, צריך דו שיח. מה הבעיה? הרי זה הבית שלי, אני בא לבית. אורח, אחר כך הוא איש. הוא בא לבית. איך אומרים האשכנזים? עם היצר בור, אין נויסה ונויסה. אין משא ומתן. יורים על יצר. אבל אפשר לרומם את היצר. זה מי שנמצא במדרגת הקדושה. פרק כ"ו, איזה פרק אתה? סיימת את עמידת הזהירות לא לחטוא? לא, אני מנסה לעשות חור במסילת ישרים להגיע לפרק הזה. אתה מה אתה מתכוון? קידוש החומר, קידוש החול, רוממות היצר הרע. אני בחור בן 16 ויש לי יצר עריות, בוקר טוב, כולן יש. אז איך אני משתמש בו לקדושה? אני אין לי קדושה. אתה הורג אותו. אז הוא מת על קידוש השם, הוא בקדושה. מה הוא רוצה? יצר הרע, יורים. פעם היה, אנשים באו מהקיבוץ הדתי לרבנו הרב סיודה, אמרו למה להפריד בנים, בנות, גברים, נשים, התחלת דגאולה, דור יותר טוב, אמר הרב סיודה. כתוב אמרה קידושין, גירה בעיני דה שטן, לראות חיצים בעיניים של השטן. זה השטן, יורים חיצים, לא מדברים איתו. ולכן אומר רבי צבי יהושע מיכל, מיכל זה שם של בן, שם של בת, אשכנזים קוראים לזה לא מיכל אלא מיכל, רבי צבי צבי ישיר מיכל שפירא. זה נלחם יצר. דבר שני, בשביל ללמוד גמרא. אי אפשר ללמוד בלי מחלוקות. כל 10 מטר מחלוקת. כל מי שאומר משהו, מי שאומר להפך. יאללה נו, למה אתה כזה? תוספות מקשה על רש"י. למה אתה כזה? למה אתה לא מכיל את רש"י? במיוחד שהוא סבא שלך. למה אתה מתעקש? יאללה נו, צריך לקבל את הזולת. כן, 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 כן. זה הוא לא שונא את רש"י. אלא אם לא מתווכחים, אפשר לברר שום דבר. המחלוקות בגמרא עוזר לברר. כשמת ריש לקיש.
רבי יוחנן אינו חברותא. בא רבי אלעזר תלמידו, חברותא שלי. חברותא, חברותא קטן. כל מה שאמר רבי יוחנן, רבי אלעזר אמר, נכון הרב, הרב צודק. יש לי הוכחה לדברי הרב, כמו בסיפור שלומית ורב. בסוף אמר רבי יוחנן, אתה עולה לי על עצבים. כל מה שאני אומר, אתה אומר נכון. אני יודע שזה נכון. אחרת לא הייתי אומר. ריש לקיש, כל מה שאמרתי הקשה 24 קושיות. ואני הייתי מתרץ 24 חידושים, איך תירוצים. ומזה התורה התגדלה. אבל אתה כל דבר אומר נכון, נכון. לך, לך. אתה לא מבין. לכן בלימוד צריך להתווכח. מהר"ל, נסח ישראל. ידיעת ההפכים אחת. כדי להבין דבר, צריך להבין את ההפך. לא. זה שני תירוצים. יצר המחלוקת נגד היצר הרע, ויצר המחלוקת הטוב כדי ללמוד גמרא. מחלוקות. כל שיעור גמרא מתחיל קושי על הרמב"ם. לא, יותר טוב, סתירה ברמב״ם. זה שיעור. זה נס שהרמב״ם לא כתב את המקורות שלו. הרי זה היה הורס כל הישיבות. אומרים שנכדו רבי דוד הנגיד רשם כל המקורות. למה? למה אתה כזה? למה אתה הורס כל הישיבות, לך תצביע בשביל מה? הלך לאיבוד. ברוך השם, הלך לאיבוד. לא יודעים מה המקורות של הרמב״ם. צריך לשבור את הראש מהמקור, צריך סתירות. זה לימוד אמיתי. אבל המחלוקת, מחלוקת, זה מחלוקת חילוקי דעות. קורח זה חילוקי לבבות. כתב הרמב״ם בצוואה לבן שלו, אל תשקצו את נפשותיכם במחלוקת המחלה הגוף והנפש והממון. ראיתי שרים הורדו מגדולתם, עיירות גדולות נתערערו, אנשי אמונה עבדו, נכבלדים נקלו והתבזו בסביבת המחלוקת. ואני מאמין שהרמב״ם כתב את זה? ודאי לא. זה צוואת הרמב״ם מיוחסת לו, אבל זה לא הוא כתב. אז למה אתה מביא? כי זה יפה. אז זה לא הרמב״ם כתב. אז זה הרב אריק אוריאל. לא יודע מה, מה אכפת לי מי כתב? לא כתבת צבא. באורך ימים טובים, אמן. הוא צעיר. זה כמו שהילדים שרים, אבא, סבא יקר עד 120, יום הולדת 119 שמח עד 120. טוב. אם כן, כשריבונו של עולם רצה לברוא את האדם, שאל את המלאכים. חז"ל אומר, רש"י מביא, ללמד אותנו דרך ארץ, שהגדול יתייעץ בקטן. כמו ששלמה המלך יתייעץ בזקנים, כמו שעמרם יתייעץ עם מרים. אמר למלאכים, מה אתם אומרים? לברוא את האדם? אמר מלאך ששמו חסד, בוודאי, עושה טובות כל היום. אמר מלאך ששמו שלום, בבידון, הוא רב כל היום נונסטופ. אמר מלאך ששמו צדקה, ודאי, נותן צדקה. אמר מלאך ששמו אמת, שקרן מדופלם, אל תברא אותו. אמר הקדוש ברוך הוא, בזמן שהתווכחתם, בראתי את האדם. מה זה? מחטף פוליטי? מה זה? אז בשביל מה הוא שואל אותם? אומר המהר"ל, כי המחלוקת הזאת בין המלאכים היא נמשכת עד היום. עד היום האדם
הוא יצור בעייתי. עד היום האדם הוא כדאי לברוא? לא כדאי לברוא. טוב שנברוא? טוב שלא נברוא. עד היום. יצר טוב? יצר רע. אבל האדם יש לו בחירה חופשית. להתגבר על כל היצרים, כולל על יצר המחלוקת, שנובע מיצר האלימות. יש שני יצרים מרכזיים, יצר האלימות, יצר הרצח, ויצר הדריות. איזה יותר קש חזק, אני לא יודע. זה טריפה, זה נביאה. הכהן, יש לו ארבע בגדים. שניים משניים, מקבעת, מצנפת. שניים ראשיים, כותונת ומכנסיים, אומר הרב קוק. הכותונת חוסמת בלב את יצר הרצח, והמכנסיים חוסמים יצר הדריות. אבל יצר הדריות זה לא הנושא שלנו היום. היום יצר למחלוקת. ונזכה לרבות שלום, השם יברך את עמו בשלום. מה? למה הכותונת תהיה מצרה מחלוקת? בלב, כעס, רור, אתה מרגיז אותי, לא, לא, לא.